שלום וברכה, חנוכה שמח, תודה על ההזדמנות. המצודה הזאת, המבצר הזה, הוא לא קשור להר הבית, אבל הוא בעצם מצודה בנפולי. אבל מכיוון שרציתי לדמות מצודה, ואין לנו בנמצא כל כך אצלנו, בארצנו, מצודות מרשימות כאלה, אז אני חושב שזה פחות או יותר יכול לבטא איך היו נראות שלוש המצודות שבעצם נדבר עליהן. בעצם שהן שלוש מצודות לאורך ימי הבית השני, שזאת הבאריס, הבירה, שבנה אותה, זאת בוא נגיד המצודה הכי דתית מכולם, נגיד ככה בהשערה גסה, ואני מקווה שלא יתקפו אותי פה, בנה אותה כורש בשנת 538 לפני הספירה עם שיבת ציון, לכאורה, והרס אותה אנטיוכוס אפיפאנס בשנת 168 לפני הספירה. מצודה נוספת זאת החקרה, שהיא נוגעת להיכן הוא בא. בנה אותה אנטיוכוס, אותו אנטיוכוס שנה אחרי זה, והרס אותה שמעון החשמונאי בשנת 141 לפני הספירה. לא יהודה המכבי, שלא הצליח להרוס אותה, ולא יונתן אחיו, שגם הוא לא הצליח להרוס אותה, אלא רק האח שלהם שמעון, 23 שנים אחרי שחרור המקום. ועוד המשיכה לעשות צרות גם כן באותם ימים, גם אחרי שלכאורה חזרנו לבית המקדש והדלקנו נרות וחידשנו את העבודה במקדש, ועדיין החקרה הייתה שם. היו תקופות כאלה שבהן, למרות שעם ישראל חזר לארצו ולירושלים, בכל זאת עדיין לא הכל היה מושלם בהר הבית. והמצודה השלישית היא מצודת אנטוניה של הורדוס, שבנה אותה הורדוס בשנת 35 לפני הספירה, והרס אותה טיטוס בשנת 70 לספירה. ושוב, אני מקווה, אני יודע שקיימות תיאוריות אחרות מתיאוריות שונות, ואני מסתכן פה, ומה שאני אומר זה בעצם תרשים, הודות לרועי קדם, שהוא גרפיקאי במקור ראשון, שסיפק את זה, ועל פי הגחמות שלי, אבל אפשר יהיה כמובן להתווכח. בעצם מצודת אנטוניה נמצאת לפי הטענה הזאת, בסדר? פחות או יותר מצפון מערב להר הבית, איפה שנמצא היום. רגע, זה יקרה. אני צריך להדליק אותו, להדליק אותו בצד. זה יקרה. טוב, מצוין. כן, מצודת אנטוניה נמצאת מצפון מערב להר הבית, פחות או יותר איפה שהיום בית הספר היסודי, הממלכתי, אלו מריה. הבאריס, הבירה, פחות או יותר, קצת יותר מדרום לו, אבל עדיין מצפון למקדש. והסיבה טוב, תכף נעריך להם דווקא שם. ומצודת החקרה, שלפי הטענה הזאת, נמצאת בתוך הר הבית, מדרום, אבל מדרום למקדש. המסתורית מכולן היא הבירה. עליה ידוע, כמעט לא ידוע שום דבר מה ידוע, מה כן ידוע עליה. היא מופיעה בתנ״ך, היא מופיעה בספר נחמיה, ששולח איגרת אל אסף שומר הפרדס אשר למלך, אשר ייתן לי עצים לקרות את שערי הבירה אשר בבית, וגם בפסוק נוסף, חנניה שר הבירה לירושלים, כי הוא כאיש אמת וירא את האלוהים מרבים. ולמרות שזאת בעצם הייתה מצודה זרה, מצודה פרסית, מי ששלט פה בפועל היו יהודים טובים. שאפילו יהיו יראי שמיים, ונחמיה שהיה פה כמובן פחת יהודה, והיא מופיעה גם במשנה. הבירה הזאת, הבירה המסתורית הזאת, שאנחנו לא יודעים עליה כמעט כלום, כתוב על כהן שנטמע במקדש, שהוא יוצא והולך במסיבה ההולכת תחת הבירה. ועוד משנה במסכת פסחים, נטמא שלם ורובו, הפסח, אם קורבן הפסח נטמא שלם ורובו, שורפים אותו לפני הבירה, מעצי המערכה, מעצי המזבח. מהי הבירה המסתורית הזאת? ועוד משנה אחת במסכת פרה, שאומר שבעת ימים קודם לשרפת הפרה, מפרישים כהן השורף את הפרה מביתו ללשכה שעל פני הבירה, צפון המזרחה. מהי אותה בירה מסתורית, למי בנה אותה? לא ברור. יש הסבורים
שהתבססה על מצודה ששכנה במקום עוד בימי בית ראשון. יש מגדל חננאל שמופיע בתנ"ך בכמה וכמה מקורות, גם בבית ראשון וגם בבית שני, ירמיהו, זכריה, נחמיה. ומצד שני, הבירה היא מושג שמופיע לראשונה בימי שיבת ציון, חוץ מאזכור מסוים בספר דברי הימים לגבי ציטוט כביכול של שלמה שאומר, הבירה אשר הכינותי. וכנראה, ספר דברי הימים נכתב בימי בית שני, יכול להיות שזה ההסבר לעניין. היכן הייתה הבירה בשטח? אז ככה, יש בעצם, יש ספר של גיבסון וג'ייקובסון משנת 96, שמדבר על 49 חללים תת-קרקעיים בהר הבית, 49 בורות מים או חללים תת-קרקעיים אחרים, ומביניהם הם מזוהים שלושה, בין השאר על פי פרופסור דנבאל, כבורות שהיו במקורם שימשו את אותה בירה. בורות מים של אותה מצודה פרסית, או מה שזה לא יהיה, שנקראה הבירה. ואפשר תכף לראות אותם. בעצם זה תרשים של הר הבית בגדול, תסלחו לי להרכיב קובים הלא מדויקים. אז פה, כן, בוא נגיד, זאת כיפת הסלע. אז פה יש את אותם בורות מים, 15, 16 ו-46, שהוא בעצם בור שנמצא על הכותל המערב, או מתחת לכותל המערבי של ימינו, שכנראה כשהורדוס הרחיב את הר הבית, הר הבית במקורו, אנחנו מכירים אותו מהמשנה, שהוא היה ריבוע מדויק של 500 על 500 אמה, סביבות 250 מטר על 250 מטר, והר הבית של היום הרבה הרבה יותר גדול, כשהורדוס הרחיב אותו, אז הוא בעצם היה צריך להפוך את אותו בור מים, שכנראה שימש את הבריס, את הבירה הזאת, להרוס אותו בחלקו כדי להשלים את הכותל המערבי שאנחנו מכירים. למה הבירה נבנתה דווקא מצפון למקדש? כי זה היה גבולה של ירושלים גם באותו הזמן, צריך להגן על המקדש. הגבול הפחות מוגן, הרי ירושלים, עיר דוד, מוגנת משלושה איברים בצורה מצוינת, יש הגנה טבעית, אבל מהצד הצפוני היא לא מוגנת. כשירמיהו אומר על הארץ כולה, הוא אומר מצפון תיפתח הרעה אל כל יושבי הארץ, אז אפשר להגיד את זה גם על ירושלים, שמצפון זה באמת הצד, נקודת התורפה של העיר, ולכן הם צריכים לבנות מצודה משמעותית בצד הזה. לא, לא, לא. במחילה, אולי שאלות אחרת? כן, פשוט שאני לא אתבלבל גם, בסדר, לא רוצה להתחיל לדבר שטויות, הפרעות קשב וריכוז, בסדר? אז בעצם הצד הזה הוא צד פחות מוגן של העיר, ובגלל זה היה צריך להגן עליו בעצם, ולכן הגנו עליו בצורה של מצודה. אנחנו מכירים אותו מאיגרת אריסטאס, שזה בעצם מהספרים החיצוניים, שהיא נכתבה כנראה במאה השנייה לפני הספירה, והיא מתארת את אותה בירה בריס, יכול להיות שהיא מתארת אותה שהיא כבר לא הכירה אותה, שכבר לא הייתה קיימת בשטח. ככה, מספר בן אדם שם, אומר, למען דעת הכל, עלינו לבירה אשר על יד העיר, וסקרנוה, היא יושבת במקום הגבוה ביותר ומחוזקת במגדלים רבים העשויים אבני בניין גדולות עד ראשיהם להגן, כמו שנודע לנו, על המקומות שעל יד בית המקדש. ואם תקרה מהפכה אומרת, לא התפרצות אויבים, לא יוכלו לפרוץ את החומות אשר מסביב לבית, על מגדלי הבירה ערוכים קלעים או קלעים ומכונות שונות, וגם מקום זה גבוה מן החומות הנזכרות. המגדלים נשמרים בידי האנשים הנאמנים ביותר, ואשר נתנו לארץ מולדת אותות גדולים על נאמנותם. אלה, אין להם רשות לצאת מן הבירה, זולתי בחגים, וכך היו לוחמים שיועדו מראש להיות בבירה, באותה מצודה, ואף אז רק חלקים חלקים, לא משחררים את כולם, אלא משחררים רק חלק מהכוח, ואין רשות להביא כל איש, לשם, לא מביאים אורחים. וזהירות גדולה ינהגו בזה, אף אם העומד בראש נתן רשות להביא אדם לשם, לשם ראייה, ראייה. כדבר הזה היה גם בנו. בקושי ובלי כל נשק הביאו אותנו שנינו לראות בהבאת קורבנות. כנראה אפשר היה לראות משם את הבאת הקורבנות במקדש. הם אמרו שהתחייבו בזה בשבועה, ובאמת נשבעו כולם, והם 500 איש, לבלתי אביא לבירה יותר מחמישה אנשים בבת אחת. ועל כורחם ינהגו כולם בשעת השבועה במשפט אלוהי. כי כל שמירת המקדש הוא הבירה, ומיסודה חזקה ככה לביטחון המקומות האמורים. הבירה היא המצודה שמגינה על, על העיר ועל על בית המקדש. מי החריב אותה? גם זה לא ברור. לא יודע?
כך או אחרת, נראה שהבירה הוחרבה בידי אנטיוכוס אפיפנס בשנת 168 לפני הספירה. ככל הנראה, מה שהוא פשוט לא ראה אז עוד, הוא היה במסע עונשין, הוא נלחם נגד יסון, שהיה מי שהתחרה לכהונה, ובמסע העונשין הזה, כמו שהוא גזר את אותן גזירות מוכרות שהביאו לפרוץ מלד החשמונאים, הוא גם בעצם הרס את המצוקות. הוא הרי בא לתקוף את העיר, הוא לא ראה צורך במבצר שיגן על ירושלים מפני כיבוש, מפני אויב זר, אז איפה הוא בנה את המצודה שלו הבאה, את החקרה, הוא בנה אותה דווקא מדרום למקדש. למה? כדי שאם אין צורך להגן על, על העיר ועל המקדש, אבל יש צורך למנוע, הוא ראה צורך להפריע ליושבי ירושלים להגיע אל המקדש, ובנה מצודה באמצע העיר, בין המקדש לבין העיר, כדי למנוע מהאנשים להגיע אליה, למנוע מהם מיהודי ירושלים גישה למקדש, ובאמת הצליחה ביהודה ומררה את חיי התושבים. עוד מילה על הבירה, לפני שנעזוב אותה ונעבור הלאה. בתלמוד הירושלמי יש בעצם מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש, מה הייתה אותה בירה. אז בהקשר למשניות שהובאו כאן מקודם, אמר רבי יוחנן, מגדל היה בהר הבית והיה קרוי בירה. רבי יוחנן חי במאה השנייה או השלישית לספירה, והשלישית לספירה כמדומני, והיה כבר, הבירה כבר הייתה זיכרון נשכח בימיו, אבל זה מה שהוא זוכר, הוא, זה הזיכרון שעבר שהגיע עד אליו. אבל ריש לקיש לא חשב ככה. כי בהדרגה, ככל הנראה, כמו הרבה פעמים, מה שקורה כמו שפלאפון הופך להיות שם כולל לכל מכשיר סלולרי, אז גם הבירה הפכה להיות שם כולל לכל הר הבית. ואתה לא זכו מה זה הבירה שזה יהיה אותה מצודה, ויכול להיות שמה שקרה זה שפשוט קרו לכל הר הבית הקדום, זה שקדם להורדוס, אותו הר הבית של 500 על 500 אמה, שמוזכר במשנה, הפכו לקרוא לכולו הבירה. וכשהכהן יוצא במסיבה, הולך תחת הבירה באיזו מחילה תת-קרקעית, הוא הולך מתחת להר הבית, שכולו קרוי בירה בתקופתו. וכששורפים את ה... ומפרישים את הכהן ששורף את הפרה, את הפרה האדומה, מפרישים אותו ללשכת האבן, ללשכה שהוא אמור להיות בה, אז קוראים לה לשכה שעל פני הבירה צפון המזרחה, כי באמת בהר הבית היא צפונית מזרחית בהר הבית הקדום. בתוך תחומי הר הבית של ימינו, שהם, הר הבית של ימינו הוא מרובע, אבל הוא לא ריבוע שווה צלעות, כי הורדוס הרחיב אותו משלושה צדדים. לא מהצד המזרחי, אבל אפשר עדיין לאתר, ויש חוקרים שמציעים את זה, מהם תחומי הר הבית הקדומים שמוזכרים במשנה, אותו הר הבית ריבועי מדויק שמוזכר במשנה, ואפשר לאתר את זה שם, ולפי זה אפשר לאתר גם את אותם תחומים של אותם מצודות שראינו, ועוד דברים בתוך הר הבית, מיקום המקדש וכולי. לא נאריך בזה עכשיו, כי זה לא תפקידנו. לחקרה. החקרה היא בעצם, או שנקרא גם אקרה, שזה כמו אקרופוליס, הגבעה המבוצרת, מבצר, שתפקידו היה להתעלל ביהודי ירושלים. בשנים האחרונות, כאמור, נטו חוקרים לזהות את החקרה בחניון גבעתי, בעיר דוד, לעניות דעתי, ויש בו עוד חוקרים, אני לא מי אני שיגיד, אבל יש גם חוקרים שחושבים אחרת. ההנחה היא, זה לפחות קשה בהנחה שמדובר על החקרה, והחקרה מתוארת אצל יוסף בן מתתיהו בתור שהיא הייתה רמה ונישאה מעל על פני בית המקדש, והיא ניצבה על גבי גבעה גבוהה שהייתה מעל בית המקדש, ומה שלא ייתכן בחניון גבעתי, ואם זה היה נכון בחניון גבעתי באיזושהי תקופה, אז לא היינו יכולים למצוא שרידים מזה, כי הנמיכו אותה בעשרות מטרים לכאורה. ולכן, לפחות לפי, אם אנחנו מקבלים את תיאורי יוסף בן מתתיהו כנאמנים, אז זה מאוד מאוד קשה לקבל את ההנחה שהיא בחניון גבעתי. מה גם שכתושב עיר דוד, אני רוצה להגיד שזה קצת, התחושה שלי לפחות שמוצאים אותה בחניון גבעתי, זה קצת שמחפשים מתחת לפנס, אז מוצאים. כי בהר הבית אין חפירות ארכיאולוגיות, לא ב-150 השנים האחרונות, ולכן באמת הרבה יותר קשה למצוא. אבל למשל, יורם צפריר הציע שהיא באמת הייתה בתוך בתוך הר הבית באזור של אובות שלמה, או בין אל-אקצא לאובות שלמה, ושם בעצם צריך היה לחפש את שרידיה, יכול להיות שחלקם אפילו מצאו. קיימת טענה, הוא וגם אחרים טוענים שאותם, מה שאנחנו רואים פה בעצם זה את הכותל המזרחי של הר הבית, הכותל הפחות מוכר,
אנחנו רואים פה אבנים מאוד מאוד עתיקות ומסוטטות, ומסוטטות בכבדות כזאת, בסיטוט גס, ולטענתו ולטענת אחרים, יכול להיות שזאת, זה שריד של אותה גבעה מלאכותית, הגבעה של החקרה, שבעצם נהרסה בידי שמעון החשמונאי, אבל כנראה לא עד היסוד ממש, כמו שמתואר, ואלה בעצם שרידים שלה, זאת הטענה. כתוב על אנטיוכוס שהוא התנפל על העיר פתאום, מדובר על שנת 168 לפני הספירה, וירושלים הייתה שממה כמדבר, אין יוצא ואין בא מבניה, והמקדש היה להם נרמס, ובני הניחר בחקרה משכן הגויים. והחקרה, גם אחרי שחרור ירושלים בידי יהודה, עדיין ממשיכה להיות מעוז של הצקה ליהודים. גורגיאס, למשל, כשהוא נמלחם בקרב אמאוס נגד יהודה, אז יושבי החקרה מסייעים לו, והם משמשים לו מורי דרך, וגם לאחר שחרור המקדש בידי יהודה, עדיין החקרה בשליטה יוונית, יהודה, בזמן שחרור הר הבית, הוא מורה להעסיק באש את שומרי החקרה, כדי שהם לא יציקו, לא יפריעו לשחרור המקדש. ואנשים אשר בחקרה היו סוגרים, שוב אני קורא מספר מכבים, סוגרים על ישראל סביב למקדש, מבקשים רעות על הכל והיו מסעד לגויים, וגם המשיכו להרוג במקריבי הקורבנות ולהציג, ועד שבשנת 163 יהודה הטיל מצור על החקרה, וכבר זה היה אנטיוכוס החמישי, לא אנטיוכוס אפיפנס, ובעצם הוא, בעצם בשנת 162, בעצם מסיחים את דעתו של יהודה, לוקחים אותו לקרב אחר, לקרב בצור, כדי שהוא יסיר את הלחץ מהחקרה, והחקרה נשארת בשליטה יוונית, נוצר מה שנקרא, הביטוי המוכר לנו מהר הבית סטטוס קוו, בהר הבית יש גם יוונים וגם מכבים, המכבים במקדש, גם היהודים במקדש והיהודים בעיר דוד, אבל בחקרה עצמם ממשיכים לשלוט הגויים, היוונים והמתייוונים. יהודה מת בשנת 160, אבל החקרה עדיין קיימת. ובשנת 153 לפני הספירה, יונתן אחיו מחדש את המצור על החקרה. הוא לא מספיק להשלים את המשימה. היו לו ביצורים עצומים, היו לו גם כנראה מאגרים של אוכל ומים, מזון ומים מספיקים לשנים ארוכות. מים אנחנו ככל הנראה גם מכירים את הבור שסיפק להם מים. ולכן יונתן בינתיים בונה גדר הפרדה בתוך העיר, בונה גדר שתסתיר את העיר וכנראה גם את המקדש מעיני היושבים בחקרה, גדר גבוהה כזאת, וככה הוא חוצץ בינתיים, כל עוד הוא לא מצליח לכבוש אותה, לפחות הוא מסתיר את העיר מעיני היושבים שם. אבל יונתן שברו אותו, טריפון שבר אותו והוציא אותו להורג, ובינתיים שמעון האב של יונתן ליהודה המשיך במצור על החקרה, והאנשים בחקרה בירושלים רעבו מאוד, כי לא יכלו לצאת ולבוא אל הארץ לקנות ולמכור, ורבים מהם מתו ברעב, ובשנת 141 הם נכנעים, והתאר את החקרה מן השיקוצים, וככה כתוב על שמעון, והוא הכריז, כתוב במגילה תענית, שזו מגילה ששרדה בעצם באחד הכתובים הכי עתיקים שיש לנו מימי התורה שבעל פה, מימי הבית, אז הכריזו על כ"ג באייר, יום הניצחון, או לפני כ"ח באייר, כ"ג באייר היה יום הניצחון, היום שבו שמעון הגיע לחקרה בעלג בכפות תמרים, בכינורות, בתופים, בנבלים, בזמירות ובשירים, כי הושמד אויב גדול מישראל. ונמשיך הלאה. שמעון לא הסתפק רק בלהרוס את המבצר עצמו, אלא גם הוא בעצם לקח את כל העם, ובמשך 3 שנים הם עמלו על שמדת כל זכר גם למבצר וגם לגבעה שעליה הוא עמד, וכדי לחבר את העיר אל בית המקדש, ומכיוון שהחקרה הייתה גבוהה יותר מבית המקדש, שזאת השפלה גדולה, אז אדרו את ראש הגבעה הזאת והשפילו את קומתה למען אשר יתרומם בית המקדש מעליה. מה נשאר ממנה? בור מים כנראה, בור מספר 5 במפות האנגליות העתיקות. רואים, הקפתי את זה בעיגול. רואים, זה הבור בעצם נמצא בירידה בעצם לשער המשולש, למנהרת השער המשולש, מתחתיה יש את הבור הזה, בור ממש, בור עצום של מים בעומק אדיר, ושכנראה הספיק להם באמת לשנים ארוכות, ואם לא סתם ככה הם החזיקו מעמד. נעבור לאנטוניה, ככה בהצצה.
זה בית הספר אולו מריה, שנמצא היום על מיקומה של האנטוניה, והתחתית רואים סימני חציבה של זה בעצם הכותל הצפוני של ההר, כשהורדוס הרחיב אותו, הוא בעצם פלש כבר אל הגבעה הבאה, הגבעה שמצפון, גבעת בית זיתה, וחצב אותה, ועל גבי הוא בנה את האנטוניה. רואים שם ממש סימנים של חציבה ברורים עד היום. המגדלים באנטוניה, הגובה שלהם היה 25 מטרים, 35 מטרים, מצודה אדירה, בקנה מידה של אז, וגם היום זה מצודה לא, נגיד, מבנה בגובה לא מבוטל, נקרא על שם מרקוס אנטוניוס, שהוא הפטרון של הורדוס. יוסף בן מתתיהו כתב ככה, בית המקדש שלט על העיר, מבצר אנטוניה שלט על בית המקדש, ומי שהחזיק בעמדה זו שלט על שלושתם. בשטחה ובתוכנית בנייתה דמתה המצודה מבית לארמון מלכים, כי נחלקה לחדרים רבים למיניהם, שונים במערים ובתכונתם, לאולמים ולבתי מרחץ ולחצרות רחבות ידיים למחנה הצבא, עד כי נמצא בה כל טוב חמדות העיר והדר בית מלכות. ובעצם גם פה מזהים שני בורות מים, בור מספר 47 ו-48, שנמצאים בעצם על הצוק הסלע הזה של צפון מערב להר הבית, שם מזהים את בורות המים של האנטוניה. ואני מסיים, פרוץ המרד הגדול בשנת 66, בעצם קודם כל אחד מהסימנים של הפרוץ, מה שפיתה את פרוץ המרד הגדול זה בעצם כיבוש האנטוניה וגם הרגו את החיילים הרומאים שהיו בה, והכישלון של המרד הגדול בשנת 70 היה בעצם שטיטוס פלש דרך האנטוניה להר הבית וציווה להרוס את האנטוניה, ובעצם כבר לא היה בצורך, בית מקדש הוחרב אז גם כבר לא היה בצורך, ירושלים הוחרבה, וזה שחזור בעצם של אבי יונה מהולילנד, של אותו מבצר אנטוניה. חנוכה.